בפברואר תעלה תוכנית בערוץ 10 שנקראת הומור לכל גיל, ומה שמיקי עכשיו מצלם, הוא מצלם אתכם. אז אני נותנת את זה לעריכה, ויכול להיות שמשהו מזה ייכנס, אז אם יש לכם בדיחות תתפרצו חופשי. אז לא מצלם. אז ככה. יש הסרט שלו. צ'רלי. אמרנו מקצועתי, אבל זה לא מה שאתה חושב, שמולי. זה לא נורא, על המשקל של יונה. על החרול זה אומר. אבל אני מספרת סיפורים. יפה. והסיבה, חבר'ה, רק קצת שקט זה נורא קשה. כן? שבא נדבר על הרחב. לא פלילה, לא עכשיו, הסיבה שהתחלתי לספר סיפורים היא, תשמעו, לי היו כמה גברים בחיים שלי. כמה? הם תמיד הם סיפרו לי סיפורים, עכשיו תורי. כן, תורי. אבל חוץ מזה שאני מספרת סיפורים, אני גם חמות. ובראשון לראשון 2011 הפכתי להיות גם סבתא. אז יש לי גם נכד. יפה. עכשיו, בגלל שאני... מה? נכון, הראשון 2011 הייתי במסיבת סילבסטר בקריית אונו, והבן שלי מצלצל ב2 בלילה, אמא יפית בצירים, בואי. אמרתי, אבל הם רוקדים, איך אני אבוא? בקיצור, ב3:30 דאגתי להילל יפה ונולד לי הנכד הראשון, שפרה. כל הכבוד. דורון. כמו הבן שלי. כן, כמו השם הזה, דורון. דורון, המתנה שלי, ויש לי עוד אחד בדרך. יפה. מהבן הבכור. אז, בגלל שאני חמוד, אני מבינה שלא רק את על משקל של יונה, גם הילדים. אז אני יכולה לצחוק חופשי על חמיות. מספרים על אוטובוס של חמיות, אומרים חמיות, זה נשמע כמו מחלת מין, אבל ככה אומרים. מספרים על אוטובוס של חמיות וקלות שנסעו לים המלח, וככה בסיבוב, הנהג לוקח את הסיבוב של האוטובוס של החמיות גדול מדי, וכל האוטובוס לתוך התהום. כל הקלות, יש, רק אחת, מה זה בוכה? בוכה, שאלו אותה, למה את בוכה? היא אמרה, חמותי לא באה לטיול היום. אחד נשק 20 אוטובוסים, נשק, שאלו אותו, מה נסגר איתך? מה אתה נשק את האוטובוסים? הוא אומר, וואלה, אחד דרס את חמותי, שיהיו בריאים כולם. אישה לא עלינו, עברה תאונה מאוד קשה, והפנים שלה ניזוקו בצורה איומה, היה צריך לעשות לה ניתוח פלסטי. חיפשו להשתיל האור, ומצאו שדווקא האור בקולו של בעלה מתאים בול. עשו לה השתלה, יצא, מה זה יפה? היא אומרת לו, ממי, אני מה זה רוצה להגיד לך תודה? אני מקבלת המון מחמאות. הוא אומר לה, כפרה נשמה, את לא צריכה להגיד לי תודה, אני מה זה מבסוט כל פעם שאמא שלך מנשקת אותך. מנשקת את התחת שלו. הנה, הוא מבסוט.